בטח בתור בעלות עסק שצריך להמשיך לזוז עם ראש מורם, ואני גאה בכל אחת ואחת מכן שעושה את זה, עושה את זה בענק, ולא מוותרת לעצמה, ואם זה הרצאות או תהליכים חדשים, או מוצרים דיגיטליים, אתן פשוט אלופות, פשוט אלופות, ואני... יש 5 היבטים מרכזיים: התפתחות רגשית, התפתחות חברתית, התפתחות שפתית, הסנס המוטורית. אני חושבת שיש ערך לזה שאת לא תפרסמי בדיוק את אותו דבר בכל הקבוצות, בכל הפלטפורמות. כן, תקחי רגע לחשוב על זה, איך אני יכולה לעשות את ההתאמות, כי מה שאני מפרסמת... בטוח שיש לך שאלות. תמיד לפני שאנחנו עושים משהו חדש, ואני בטוחה שגם ניסית כל מיני דברים עד היום, שחלק התאימו וחלק לא התאימו, אז זה בסדר שיש לך שאלות. את יכולה להגיע למפגש ולשאול אותם, ואת יכולה לשאול גם אותי באופן אישי. אני כן יכולה להגיד לך שכל המפגשים מוקלטים, הכל נשאר לך פתוח. אם את מצטרפת עכשיו, את עדיין מקבלת את הבונוס של ה-VOD של ארגז האוצרות. מלא ערך, מלא תוכן, דברים שרק חברות ותיקות במועדון מקבלות, לא כל אחת מקבלת. האם זה שווה לך? ברור שכן. האם את עדיין פה ועוד לא נרשמת? למה? בואי, אנחנו פה. יאללה.